מצטרף אלינו השר לשעבר, חבר הכנסת אסף זמיר. שלום, חבר הכנסת זמיר. שלום, אלכסנדרה. טוב, שאלתי קודם את חבר הכנסת משה בוגי יעלון שישב כאן עם התחושה שלו אתמול הייתה, אמרתי לך, זאת גם הייתה התחושה שלך? לא. אני חושב שהגענו לנקודה שאנשים לא זוכרים, שעשינו שלושה סבבים ללא הכרעה, ובאמת מי שמצוי בפרטים יודע שזה היה או לנסות את מיזם האחדות, או ללכת לבחירות שוב. זה לא כיף לשמוע. לו היינו הולכים לבחירות במרץ, היינו מפסידים הפסד גדול. נתניהו, כשהיה לבד בממשלת מעבר באפריל ומרץ, סגר את בתי המשפט ודחה לעצמו את המשפט בסגר הראשון. אחדות הוא דבר שבעיניי מטרה כללית ראויה לנסות ולבחון אותה בימים כתיקונם. זה לא צלח. אפסו סיכויה של האחדות, כי אתמול לא שמענו פתח כזה שיושב ראש המפלגה שלך נתן לראש הממשלה. את שואלת, לדעתי אפסו הסיכויים. בחירות? לדעתי, כל האופציות על השולחן, אבל אני לא מכיר מועמד ש-61 איש התכנסו מאחוריו כדי להחליף באימון קונסטרוקטיבי. אני מכיר את הנפשות הפועלות וגם את, ולכן האלטרנטיבה האחרת היא בחירות. היו כמה הצעות, אבל אם תתני לי הצעה, אני אגיד לך, מי מתוך 61 לעולם לא ילך עליה. ואת יודעת לעשות זה לבד גם. נכון. בנט לא ילך יחד עם הערבים. מצד שני, אנחנו כל הזמן מדברים על זה שמדובר במצב חירום, משבר שישראל לא ידעה כמותו. אז אפשר לעשות איזושהי פשרה, אם באמת רוצים להציל את המדינה מבחירות, לא? אני לא חושב שאת... איזושהי פשרה זה אנדרסטייטמנט של ההתנהלות שלנו בחצי שנה האחרונה. את פשרת הפשרות הגדולה ביותר, הכניסה המפוארת ביותר מתחת לאלונקה, לא משנה, כל אחד איך שהוא מגדיר את זה. אנחנו עשינו עם מחיר פוליטי אדיר בגלל מה שאמרת, אבל אין אחד בישראל שמסתכל על המצב הזה ולא מבין שמי שאפר בבוטות שלא תכוון מעולם למלא את ההסכם שמתייחס להכל בצינות מוחלטת. זה כבר בליינגר, אבל אנחנו רוצים לעבור צעד. אבל זה לא בליינגר, אבל אין בליינגר. יש צד אחד שנכנס בתום לב ונפש חפצה, וצד אחד שזרק על האירוע הזה מהרגע הראשון ולא התכוון לשנייה לכבד אותו. בוא נדבר באמת על הצעת האי-האמון הקונסטרוקטיבית שאנחנו כולם מדברים עליה, כאיזושהי אופציה שיכולה למנוע מישראל ללכת לבחירות. אומר כאן בוגי יעלון, זה לא חייב להיות אני, זה אפילו לא חייב להיות לפיד, זה יכול להיות מישהו אחר, פשוט אין כל כך הסכמה על מועמדים אחרים. גם לא על שניהם. אתה אומר, לא תהיה ממשלת חירום בראשות מימם. אני לא פוסל את זה. אני הייתי תומך בזה. אני חושב שלא רק הם, יש עוד אנשים ראויים יותר מנתניהו כרגע, כי הם היו שמים את האינטרס הישראלי לפני האינטרס האישי שלהם, אבל כשאני מחבר את 61 האנשים שצריכים לתמוך בזה, אין 61 אנשים שיתמכו באף מעמד כזה לדעתי, ולכן אני נותן איזה סיכוי נמוך, ובהיעדר אלטרנטיבה, תראי, אני לא שמח, אני רוצה להגיד לך משהו שאומרים לי מאתמול, אתה שמח, פרשת, הנה, עברו חודשיים וכולם הלכו ב... אני עצוב מאוד שהדבר הזה לא צלח. אני שמעתי את פרופסור רגב, זה לא טוב ללכת לבחירות, כן? אבל האלטרנטיבה הזאת, שהמדינה לא מתפקדת, שמשרדי הממשלה לא מתוקצבים, שלא ממנים בכירים, שארגוני המגזר השלישי לא מקבלים תקציבים, זה קריסה אדירה, כלכלית, אחר כך רפואית, שאי אפשר להמשיך איתה. אתה אומר, ההתכנות הפוליטית, אפשר להגיד, הסבירה ביותר, או היחידה הקיימת היא בחירות. לאור המבנה הפוליטי של הכנסת, לאור התנהלות נתניהו, לאור העובדה שהוא לא, אין לו שום כוונה, או לא הייתה לו כוונה לכבד את ההסכם, ולא להעביר תקציב שמדינת ישראל צריכה. כן? אנחנו מבינים שעכשיו יש כל מיני דיונים כבר על מועד הבחירות. גנץ רוצה כמה שיותר מוקדם, או אפילו לא, תקן אותי אם אני טועה, נתניהו רוצה בחירות ביוני. שמעת את פרופסור רגב, שקודם ציטטת אותה, מדברת על זה שדווקא אולי טוב יותר לעשות את הבחירות ביוני? אני לא מצוי בתוך השיחות הללו. אם את שואלת את דעתי האישית, אם כבר הולכים לבחירות כי השותפות הזו לא עובדת, אז עדיף לעשות כמה שיותר מוקדם, לגמור עם זה כמה שיותר מוקדם, ולתת לאזרחי מדינת ישראל כמה שיותר מוקדם, לצאת לדרך חדשה עם ממשלה שתשקם את האמון הציבורי בממשלה ובמוסדות השלטון, ושתוכל להוציא אותנו מהמשבר הזה. אתה יודע, אתה כל הזמן מדבר על זה שאם יהיו בחירות זה יפתור כאן את כל הדברים. אבל ראינו, לא, אבל לא מדברת על הסוגיות, אבל אנחנו כנראה נגיע לאותה נקודה בדיוק עם שינויים קוסמטיים כאלה ואחרים, אבל עם מפת גושים שנראית בדיוק אותו הדבר, מפת מפלגות שנראית כמעט אותו הדבר, אז אולי צריך לשאול למה? אני לא מאמין שתמונת הסקרים ערב יציאה לבחירות דומה למה שקורה בסופן. אנחנו לפני חורף, אנחנו לפני גל שלישי, אנחנו לפני שאנשים חידדו את מצעי המפלגות שלהם, מי הם ישבו, מי הם לא ישבו, לפני שהציבור הכללי הלך והבחין, ואני לא מפחד מבחירות אף פעם, אני לא מפחד מהם, בסדר? אבל עוד פעם אני אומר לך, את צודקת, כן? את צודקת. ולכן הייתה בי תקווה בלב שגם בליכוד, וגם אנשים ששמעתי מתבטאים היום, מתבטאויות מופרכות בקרב חברי הכנסת של הליכוד והשרים,
באשר לשאלת האשמות, הייתי בטוח שהם יבינו את אותו הסיטואציה ויגידו, טוב, חבר'ה, יש משבר, בוא נעשה ביחד, אבל לא עשו את זה. הנה, את רואה שלא עשו. אתה אומר אמירות מופרכות, למה זה כל כך מופרך? הנה, למשל, אתה מדבר על היעדר תקציב, אבל כולם אומרים, גם שר האוצר, אפשר להעביר תקציב בממשלה עד דצמבר, אחר כך להעביר לכנסת, אז למה זה מופרך? ההסכם שחתמו עליו, כחול לבן והליכוד, הגדיר בהסכמה שיבוא תקציב דו-שנתי תוך 100 ימים. אנחנו רצינו ליישם את ההסכם הזה, הם לא רצו, אנחנו הרבה אחרי... הליכוד אומרים, גם ככה הצעה לתקציב זו שנתי באה מאיתנו ולא מכם, אז זכותנו להעביר את זה הלאה. תגידי לי, אם יש לוגיקה בטיעון הזה או לא? בעיניי אין לוגיקה בטיעון הזה, מה שמסכימים עליו ומה שמסכימים עליו. מי רצה שזה ייכנס, זה לא רלוונטי. אנחנו סיכמנו, מדינת ישראל צריכה תקציב, כל צמרת האוצר התפטרה, כל מי שעמד בראש מערכת הבריאות בתחילת המשבר הזה התפטר, כל מי שחווה דעתו. איך האווירה, אני שואל עכשיו, איך האווירה במפלגה שלכם, אם מסתכלים על הסקרים, אתה אומר שדברים יכולים לשנות, שחלק גדול מאוד מחברי הכנסת אצלכם הולכים הביתה לאחר הבחירות האלה, לא יהיו בכנסת הבאה. זה גם לא צריך להכתיב בעיניי את השאלה אם יצאת לבחירות או לא. כמו שאני מתלונן שהליכוד מחזיקים בני ערובה את מדינת ישראל, אז אני לא חושב שאנחנו צריכים להיות בסיטואציה הזאת. ואם חלק יצטרכו ללכת הביתה, אז חלק יצטרכו ללכת הביתה, תראה. חלק גדול לפי הסקרים. אבל אדיר, אני את המחיר הפוליטי הזה שילמנו בהחלטה הקשה מאוד במרץ, להפר את הבטחת הבחירות שלנו ולהיכנס לממשלה. ידענו שזה לא יהיה צעד פופולרי, ידענו שתהיה בעקבותו ביקורת ציבורית ופוליטית, ובסדר, זה חלק מהחיים. אבל אתה צריך לעשות כל רגע נתון את מה שאתה מאמין שהוא הדבר הכי נכון. וכמו שידעתי לתמוך בכניסה לממשלת האחדות וכעסו עליי, אני יודע להגיד היום שצריך לפזר אותה, תהיינה התוצאות אשר תהיינה. יש בכלל כחול לבן היום, הרי אנחנו מדברים עליך ועל מיקי חיימוביץ' ועל רם שפע, ומצד שני אנחנו מדברים על עומר ינקלביץ' וחילי טרופם, שאתם לא רואים עין בעין כמעט בשום תחום. קודם כל, זה לא נכון. לא עם חילי, אבל אני אחמר ינקלביץ'. אני וחילי רואים עין בעין את רוב תחומי החיים, ואנחנו גם חברים טובים, והוא איש מאוד יקר לי. ויש לי מחלוקות עם עומר ינקלביץ' שהשבוע עשתה פעולה שלא ביטאה את הקו המפלגתי, ובעיניי עשתה נזק פוליטי, ומותר גם להגיד את זה. ויש גם מחלוקות כאלה בתוך המפלגה, וכן, זה יפרה לי, אמרתי את זה. ולדעתך ניסיון אקזיט שלה על הליכוד, לקבל מקום ברשימת הליכוד? זה בטח לא תורם למצבה של כחול לבן. אבל היא עשתה לביתה בעצם? לא יודע, אני לא נכנס לזה, זה בטח לא תורם למצבה של כחול לבן, אבל בסוף אלו שוליים של ויכוח, רחב יותר, יש כחול לבן, וכולם מאוחדים מאחורי בני גנץ. כחול לבן תרוץ כמו שהיא בבחירות עכשיו, בראשות בני גנץ, עם, כן, כל כך, עם רשימה, כן, של גבי אשכנזי, וניסן גם כדי לקבל בסוף מה, 8-7 מנדטים? ראשית שהיא תרוץ בראשות בני גנץ, אין על זה חולק בכלל. בדיוק מה הרכב, איך יהיה הרכב, אין לי מושג, אנחנו עוד לא נכנסנו לבחירות. אבל בנפרד, אני... לא באיזושהי מסגרת גדולה יותר, אולי זה, עם ישתים. לו זה היה תלוי בי, מסגרת גדולה יותר זה תמיד עדיף. אני הייתי חסיד של החיבור מלכתחילה, אני חושב שהכוח שלנו במחנה השינוי, הוא עדיין מחנה שינוי, למרות שישבנו בתוך ממשלת אחדות גדול יותר ביחד, ואני הייתי תמיד תומך בזה. אתה חושב שזה רעיון טוב להתכנס נניח תחת יאיר לפיד, הרי בבחירות הקודמות, בבחירות הקודמות קודמות, זה היה תחת בני גנץ, הייתה הזדמנות? אני יושב ראש המפלגה והמועמד לראשות הממשלה הוא בני גנץ, אם את שואלת אותי זו עדיין התשובה שלי. האם אני מאמין בחיבורים? אני מאמין בחיבורים, אני חושב שהם יכלו לעשות טוב. לא יודע איזה סיכוי, אם יש להם סיכוי, התכנות גדולה, אבל שאלת מה דעתי, דעתי תמיד זה טוב. אבל חיבור גם אם יש עתיד זה משהו שהוא ראוי, הגיוני בעיניך? בעיניי כן. לא בטוח כמו שרצתם פעם קודמת. אולי בהרכב קצת אחר, בראשות מישהו אחר. לא, אז אני אמרתי, לא גמגמתי. בני גנץ הוא ראש המפלגה. בראש כחול לבן, אבל אם יש חיבורים זה משנה. בני גנץ הוא ראש המפלגה, הוא מועמד שלנו לראשות הממשלה. זה לא דבר שישתנה. אני לא עזבתי את כחול לבן גם שהתפטרתי מהממשלה, ואני מאמין בו. לשאלה השנייה, האם נכון היה להתחבר, האם הייתי שמח לראות חיבור מחודש, הייתי שמח לראות חיבור מחודש. למשל, חולדאי, אייזנקוט. גם, אני הפצרתי ברון חולדאי הרבה שנים, 10 שנים הייתי סגנו, והפצרתי בו ללכת למישור הארצי. שאלה אם הוא ירצה להיות איתך באותה רשימה. אתה צריך לשאול אותו. בסוף, אני חושב שצריך לשים את המשקעים האישיים בצד, המטען הערכי שלנו זה... וזה חשוב, זה מה שחשוב. יש מישהו מבחוץ שיכול להיות שובר שוויון? למשל, שוב, השמות שאמרנו, אייזנקוט, חולדאי ומישהו אחר? אני יודעתי לא. אוקיי, חבר הכנסת אסף זמיר, אני מניחה שעוד נתראה כאן בחודשים הקרובים לא מעט. תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה לכם.